בצמצום הפערים החברתיים והכלכליים המועמדת להרכיב את הממשלה הינה חברת הכנסת שלי יחימוביץ. תנמק את ההצעה חברת הכנסת יושבת ראש מפלגת העבודה שלי יחימוביץ. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. יש לי הרגשה שאתה נהנה להגיד את זה. אני חושב שה... זה כבר ביני לבין שלי, זה... יש דברים שאי אפשר לספר אותם. והמבין יבין. זה מה שהדמוקרטיה רצתה. לא, אין מה להתנצל, רבותיי. אני בכלל לא מתכוון. ביני ובין היושב-ראש יש חברות עמוקה, ואנחנו אפילו רואים הרבה פעמים את הדברים עין בעין. אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, לפני הכל תנחומי למשפחתו של משה עמי מאשקלון, וליבנו עם תושבי הדרום שגם חייהם וגם שגרת חייהם מאוימים. הפתרונות למצב הם מורכבים, אבל אנא, אל תשמעו למתלהמים שמבקשים להסלים את המצב וכבר מחרחרים מלחמה. שמעתי רוב קשב את נאומו של ראש הממשלה בנימין נתניהו. שמעתי ולא האמנתי. עוצמה בכל התחומים, הוא אמר. ביטחון, כלכלה, חברה. איך זה משתלב עם ההחלטה שהתקבלה אתמול להוריד את המכסים ב-50% בזמן הקרוב? איך זה משתלב? מה המשמעות של הצעד הזה? המשמעות של הצעד הזה היא פתיחת גבולות המדינה להיצף של יבוא חסר בקרה. ולא שעכשיו אנחנו משק סגור, לא. אנחנו מקיימים יחסי סחר עם העולם, חתומים על כל הסכמי הסחר, מייבאים יותר מכל מדינה אירופאית, יותר מארצות הברית. אבל לפתוח עוד, עוד, עוד. למה? למה? האם אף אחד לא מבין את המשמעות של הדבר הזה? את העובדה שהיצף של יבוא גוזר מוות על תעשיית כחול לבן, מביא לחיסולם של מפעלים ישראלים, יגרום לפיטוריהם של עשרות אלפי עובדים? ממה נובעת הצמיחה? מיבוא של מוצרים זולים מסין? לא, מייצור ישראלי. אז אותו רוצים לגמוז? זה עוצמה בכל התחומים? ביטחון, כלכלה, חברה, זאת העוצמה? הרי זה אבסורד. זה לא תרופה, זה עוד מאותה מחלה. איני מקבל את ההנחה שהשוק החופשי פשט את הרגל, אמר ראש הממשלה. מי אמר שהשוק החופשי פשט את הרגל? למה להביא את הדברים לידי אבסורד? זה או קובה או משהו נאור ומופלא. השוק, מי טען לשנייה אחת שהשוק החופשי פשט את הרגל? על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על איזון בין שוק חופשי לבין מדינה חזקה ואחראית על אזרחיה, שהיא גם מחזיקה בידיה אחריות על תחומים רבים של החיים, והיא גם רגולטור על השוק החופשי. איני מקבל את ההנחה שהשוק החופשי פשט את הרגל. כמה חברי כנסת יש כאן שחושבים שהשוק החופשי פשט את הרגל? זה פשוט דיון רדוד שנועד להקצין את הטיעונים של מי שמבקשים לכונן כאן מדינה סוציאל-דמוקרטית נאורה, נורמלית. חיזקנו את הפריפריה, אמר ראש הממשלה בנאומו. אני לא אכנס לפרטים, אני רק רוצה להזכיר דבר אחד. את הברכה הנועלת ששלח ראש הממשלה בשבוע שעבר לנוחי דנקנר על כך שהוא השלים את עסקת מכתשים הגן. על מה הוא מברך אותו? על הקמת מפעל חדש בישראל? לא, על מכירתו של מפעל שקיים מראשית שנות ה-50 ופרנס 2,000 משפחות והמציא דברים ושגשג. על מכירתו של המפעל הזה לסינים, לקים צ'יינה. על זה שולח ראש ממשלה ברכה לבעל הון. אפשר לשלוח לו ברכות לפעמים, הוא עושה גם דברים טובים, יש לו גם תעשיית אמת, לא רק כלכלה ספקולטיבית. אבל על זה משהו כאן ממש משובש לחלוטין. אבל אני חייבת להגיד, הדאגה העמוקה ביותר השתררה בלבי
כששמעתי את כל ההגיגים מסביב לאירן הגרעינית, ואפילו חשש כבד התגנב לליבי וראיתי פה באולם שאני לא לבד. זה נשמע כמו הכנת הקרקע להרפתקה מופקרת ומגלומנית, ואני כמובן לא אכנס לפרטים, אם כי הדיון הזה כולו כבר בחוץ. מראש אנחנו מתרים בך, אדוני ראש הממשלה, וגם בך, שר הביטחון אהוד ברק, היזהרו. ואם יש לכם עודף ביטחון עצמי ותשוקה אדירה לשנות את פניו של המזרח התיכון, תשקיעו את זה בהבקעה מדינית. נראה לי שזה אפיק יותר הגיוני. אנחנו נמצאים בעיצומו של שינוי תפיסתי, חברתי וכלכלי. אנחנו נמצאים בעיצומה של יצירת חברה צודקת ושוויונית. נכון שזה נשמע אוטופי וזה נשמע רחוק, אבל אנחנו כן נמצאים בעידן של הבקעה תודעתית שהיא תנאי ראשוני לשינוי. חברה שבה ממשלות לא יכולות יותר לקנות את המשך קיומן באותו מלל שאין מאחוריו מס על ימין ושמאל מדיני. הציבור לא מסתפק בזה יותר. לא מסתפק בקלישאות חבוטות שאין מאחוריהן מעשה. לא מסתפק בדיון הזה הבלבדי שהוא לעתים כל כך קרובות רדוד. לא, הציבור תובע מממשלתו אחריות על כל רכיבי חייו, כפי שממשלה צריכה לספק לציבור: לפרנסה בכבוד, לקורת גג, לבריאות, בריאות ציבורית שוויונית, לחינוך ראוי, למשפט צדק. ובאיזו מהירות הם כבר בזים למחאה שעד לפני רגע הם התחנפו אליה וניסו לרצות אותה ומחכים לחולשתה וכבר עושים לה דה-לגיטימציה, כאילו רק ערבו בפינה שלרגע אולי יבואו במקום 200,000, 60,000, ומיד עורבים ומיד עושים דה-לגיטימציה. ותראו את ההחלטות אתמול בממשלה, חוץ מההחלטה על פתיחת השווקים להיצף של יבוא. מה הם? שום שינוי מהותי במדיניות המסים. ממשיכים להיטיב עם העשירים. הרפורמה במס היא אפילו לא הוקפאה, אלא ישקל מתווה שינויים במס הכנסה ובמס חברות עד שנת 2014. כבר שנתיים, שלוש, צועקים כולם לראש הממשלה: תקפיא את הרפורמה במס, תקפיא אותה. אנחנו צריכים את הכסף להכנסות המדינה, היא מיטיבה רק עם עשירים. ולא אומרים את זה סוציאליסטים שאינם מאמינים בשוק החופשי, שכאלה כבר אין אגב. לא. אומר את זה ה-OECD, אומר נגיד בנק ישראל סטנלי פישר: תקפיא את הרפורמה. ואתמול הוא מחליט בעקבות טרכטנברג לשקול את מתווה השינויים במס ההכנסה. עכשיו זה בכלל מתקזז, הורידו, הוסיפו העלאת מס הכנסה על בעלי הכנסה הגבוהה מ-44% ל-48%, אבל זה מיד מתקזז עם הורדות תקרת הביטוח הלאומי לפי 5 מהשכר הממוצע, אחרי שקודם זה כבר עלה לפי 9. כלומר, יש כאן משחק סכום אפס. מי שיש לו הרבה שערה משערות ראשו לא טיפול. זה השינוי הדרמטי שאתם עושים. אין תיקון אמיתי לפערים הקשים ולהתרסקות מעמד הביניים באמצעות כמה סוכריות זניחות, כמו נקודות זיכוי לגבר, או ביטול העלאת הבלו שנתניהו בעצמו קידם, בלי להחזיר את מערכת המס ליהודה, להוות מערכת לחלוקה הוגנת של משאבים. אבל הנאום של נתניהו היה לפחות קוהרנטי. אנחנו מכירים את נתניהו. מכירים אותו, מכירים את השקפותיו. זה אותו נתניהו, קפיטליסט, תצ'ריסט. אבל אני חייבת להודות שנאומה של ציפי לבני, יושבת ראש האופוזיציה, הפתיע אותי באופן מיוחד. סוציאל דמוקרטית! עוד שנייה היא מתחילה לשיר אינטרנציונל פה מעל הדוכן. חינוך חובה מגיל 3. אתם הקפאתם את חינוך חובה מגיל 3 בחוק ההסדרים. מה, חשבתם ששכחנו? דיור ציבורי, שעכשיו אני גם שומעת שקדימה בכלל שחררה אותו מחוק ההסדרים. גם כאן סומכים על הזיכרון הקצר שלנו. איזה שחררה? נתנה מכתב עלוב ביד בשעתו לרן כהן וליורם מרציאנו, שמתישהו אחר כך הוא יוצא מחוק ההסדרים.
כאילו היא לא ישבה בממשלה. זה השחרור מחוק ההסדרים. אני... התחפושת הזאת, התחפושת הזאת, באמת, למה להתחפש? תהיו קוהרנטיים עם השקפת עולמכם, נקיים דיון אידיאולוגי, אבל מה זה נשף התחפושות הזה? הפרטתם והפרטתם והפרטתם. קדימה התנגדה אפילו לכלל הפיסקלי שהביא שטייניץ כשר אוצר, בגלל שהכלל הפיסקלי מאפשר העלה של בסיס התקציב באפס פסיק משהו אחוזים, והביקורת שלהם, ההסתייגויות לתקציב, היו שמדובר בפריצת מסגרת התקציב ובחוסר אחריות. זאת הייתה הביקורת מהימין הכלכלי על הליכוד. אז עכשיו הם מזדהים עם דרישות המחאה? נו באמת, כמה אפשר לזלזל באינטליגנציה? חשפו שיניים מול חלוקה מחודשת של רווחי הגז הטבעי, עמדו כאן בזה אחר זה ונעמו את כל הקלישאות על רטרואקטיביות. אחר כך הם הבינו שזה נורא פופולרי בציבור, אז הם שינו את דעתם. בתקציב 2007, ואני לא אשכח את זה, במבוא לתקציב 2007, ממשלת קדימה, אולמרט ראש ממשלה, הירשזון שר אוצר, כתוב, נשאר נאמנים לקווי התוכנית הכלכלית של 2003-2004. כלומר, נמשיך להשתחוות לכללים שקבע נתניהו. סוציאל דמוקרטים הם נהיו. השקפת עולם זאת אמונה עמוקה, מנומקת. זה לא טרנד. ואנחנו נמשיך ונדאג לכך שהמחאה החברתית... משפט האחרון. הגעתי באמת לאחרון. אנחנו נדאג לכך שהמחאה החברתית לא תישאר בגדר טרנד, כי היא לא טרנד. היא ביטוי לזרמים עמוקים ואמיתיים בחברה הישראלית שהוחנקו והושתקו כל הזמן. אנחנו נראה שצדק חברתי, מילים שכשחלק מהחברים כאן הוגים אותן, נשמעות כמו איזה שם של מותג חדש שלא יודעים בדיוק איך לבטא את השם שלו. צדק חברתי, זה נשמע אופנתי. אנחנו נדאג שהן יהיו מה שהן.